בית המדרש שבהר הבית, רציתי להזכיר, יש ספרה יותר נכון, תורת כהנים פרשת השבוע, הוא נמצא בחלק הראשון של הפרשה, הוא נמצא לנדבר פרשת בחוקותיי, והוא נמצא בהמשך בחלק של תחילת הכללות. הוא מדבר שיש שתי דברים, מבחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. הוא חוזר על זה, וגם ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תיגל נפשכם, ובשתי הדברים האלה הוא מדבר על החלק של התורה, עסק התורה. אם בחוקותיי תלכו זה שתהיו עמלים בתורה, ואת מצוותיי תשמרו. אז, אבל אני רוצה לקרוא את הספרה בתורת כהנים, מה שרש"י גם מעתיק, זה בתחילת הכללות. אני רוצה להתחיל משם, בגלל ששם מדובר על שבע שלבים שבן אדם מגיע עד שהוא כופר בעיקר התורה. אם לא תשמעו לי, מה תלמוד לומר לא תעשו? וכי יש לך אדם שאינו למד אבל עושה? תלמוד לומר, ואם לא תשמעו ולא תעשו, או כל שאינו למד אינו עושה, אבל, או יש לך אדם שאינו למד ואינו עושה, אבל מועס, אינו מועס באחרים. בסדר, לא למד, לא עושה, אבל יש אחרים שעושים, שאם יעשו מה שהם רוצים, תלמוד לומר, ואם בחוקותיי תמאסו. כלל, כל שאינו למד ואינו עושה, סוף שהוא מועס באחרים. או יש לך שאינו למד ואינו עושה, הוא מועס באחרים, אבל אינו שונא את חכמים. תלמוד לומר, ואם את משפטיי תגעל נפשכם. או כל שאינו למד ואינו עושה ומועס אחרים, סוף שהוא שונא את החכמים. יש לך אחד שכבר עבר את כל ארבע שלבים האלו, זהו, הוא סיים, אבל מניח לאחרים לעשות. תלמוד לומר, לבלתי עשות. שלב חמישי זה שהוא כבר לא עושה וגם לא מניח לאחרים לעשות. שלב שישי, אז אם הוא לא מניח אחרים לעשות, אבל הוא מודה שיש כזה דבר מצוות שנאמרו מסיני, תלמוד לומר, את כל מצוותיי. כל שאינו למד ואינו עושה מועס באחרים ושונא חכמים ואינו מניח לאחרים לעשות, סוף שהוא קובר במצוות שנאמרו מסיני, אבל יש לך את כל הדברים, אדם שיש לך את כל המידות האלו, אבל אינו כופר בעיקר, תלמוד לומר, להפרחם את בריתי. כל שיש לו כל המידות הללו, סוף שהוא כופר בעיקר. לכאורה, המאמר הזה הוא מאמר מרכזי, כמובן יסודי, רש"י אומר שכל הכללות מבוססות על שבע פעמים שבע, שניצור את החשבון איך מגיעים לשבע פעמים שבע, לא כל כך ברור. רש"י מתחיל בהתחלה, בשתיים, שלוש הראשונים, הוא כן מגיע לשבע, אחרי זה הוא לא כל כך מסביר איך זה. התורה אומרת במפורש שזה שבע. אבל התורה אומרת שבע על חטאותיכם, אז ההבנה, אפשר להבין שבע, כי פשט של המקרא, שבע הכוונה מלשון ריבוי, אבל רש"י רוצה להסביר כל פעם את השבע, ולכן משם זה בא שגם אנחנו רוצים למצוא שיש שבע נושאים. לכאורה, אבל מי שלא לומד את התורה, שזה השלב הראשון, אז הוא לא יגיע אף פעם לפרשת בחוקותיי, וודאי לא לתורת כהנים וגם לא לרש"י, הוא לא למד את התורה. אז על מי מדובר? אל מי מדובר? אל מי שכן לומד את התורה? מי שלומד את התורה, אז הוא כבר בשלב הראשון, הוא כבר נמצא בחוקותיי תלכו, ואל מי מצוותיי תשמעו. ראיתי אתמול רעיון, ואני חושב שקצת לפתח אותו לכיוון אחר מהבסיס שראיתי. העיקרון זה יכול להיות גם במצווה אחת, זה יכול להיות גם במצווה צדדית אפילו. יש לפעמים בן אדם, בגלל שהוא לא לומד את המצווה הזאת, כמובן בשורשה, היינו מהתורה ודברי חכמים לפי הסדר, כלומר תורה, נביאים כתובים, מה שקיבל תורה מסיני, סדר המסירה, זוגות, חכמי המשנה, חכמי התלמוד, גאונים וראשונים ואחרונים. בן אדם שלא לומד את המצווה הזאת בצורתה, אז כמובן הוא לא יכול לעשות אותה. אבל יכול להיות בן אדם שהוא לא לומד, הוא לא עושה את המצווה, אבל הוא אומר, טוב, מי שחושב שזה מצווה, בסדר. אבל לרוב אדם שהוא בסוף לא לומד ולא עושה, בסוף הוא מועס באחרים שעושים. ואחרי שהוא מועס באחרים שעושים, הוא גם מפריע להם לעשות. ואחרי זה הוא שונא את החכמים שעושים את המצווה הזאת. וקודם הוא שונא את החכמים, אחרי זה הוא מניח לאחרים לעשות, הוא לא מניח להם לעשות, אחרי זה הוא כופר כבר שהמצווה הזאת לא נאמרה מסיני, ואחרי זה הוא כבר מפר ברית. ככה זה הסדר. וכלפי מה הדברים אמורים? אני אסביר. מי אומר את זה? סליחה. אני מסביר את התורת כהנים, על פי המאמר. כלפי מה הדברים אמורים? זה קשור באמת לעניין הזה
של מקדש ועבודת המקדש, ומתיים לפחות, אם לא יותר, ושל מצוות שקשורים לבית המקדש. אם זה מצוות, כמובן, מצוות עבודת המקדש, שמחולקים למצוות, עוד פעם אפשר לדון גם כמה מצוות נמצאים בתוך כל מצווה ומצווה. למשל, מצוות עולה כוללת בתוכה מצוות סמיכה, שחיטה, קבלה, הזעה, זריקה כאילו, הפשט וניתוח, רחיצת קרר וקרביים, העלאת האיברים למזבח. יש, לכל מצווה יש הרבה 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 פרטים. וזה נכלל ברמב"ם במצווה אחת, מצוות עשה עולה. אבל יש, זה כולל הרבה מצוות. כולל בתוכו אגב גם מצוות לבישת בגדים ורחיצת עיניים ורגליים של הכהנים, וכולו וכולו, ואם אני לא אגמור. יש לנו הרבה הרבה מצוות שקשורים למקדש. ויש הרבה אנשים שהזניחו את העניין של המקדש, אבל הזניחו מרצון. לא בגלל, לפעמים יוצא שיש תורה, תרי"ג מצוות, שיש להם, בסדר, לא כל אחד יכול בכל מצווה ומצווה לרדת לכל פרטיה ודקדוקיה. מחויבים במצוות בגיל 13, כשבקושי, בזמן המשנה ודאי, היו בקיאים בקושי במקרא וחצי משנה, איפה מבקשים. אבל במשך החיים אנשים, עוד יש אנשים שמשקיעים במצווה א', משקיעים במצווה ב', אבל כל הזמן משקיעים, כל המצוות מתייחסים אליהם. אבל יש הזנחה במצוות המקדש שאותם מניחים בצד. יש כאלו שעוסקים בהם ויש כאלו שלא עוסקים בהם. ובפועל מה זה יוצר? שמי שלא עוסק בענייני מקדש באיזשהו שלב, לא עושה. מה זה נקרא לא עושה? הרי במצוות המקדש קצת קשה לנו לעשות, אבל הוא לא פועל למען העשייה. בגלל שהוא לא למד, אז הוא לא יודע שזה דבר כזה חשוב. ואז קורה, לא לומד ולא עושה עוד בסדר. אבל הוא לא מואס באחרים. יש שלב שלישי, שבן אדם כבר שהזניח את זה כל כך. עד כדי כך שזה לא מעניין אותה עשייה, אז הוא גם מואס באחרים שכן פועלים למען המקדש. ופה זה שלב שלישי שעוד זה, ואז אחרי זה ממשיך לסנוע את החכמים שעוסקים בעניין המקדש, וממשיך הלאה ומפריע להם לעשות, לבלתי עשות, ואז הוא כופר שהמצוות האלו כבר לא נאמרו מסיני. מה, הקדוש ברוך הוא אומר כאלו דברים, מה, צריך לחפור לשחיטות האלו, וכל הדברים האלו, ואז הוא מפר ברית וכופר בברית. זה דבר, נראה לי, שהמסר הזה בפרשה, לשלבים שעוברים אחד אחרי השני, זה יכול להיות בין אם מדובר, עכשיו דיברתי על המקדש, זה יכול להיות בין אם מדובר על באמת אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. יש כאלה שאומרים, יש תורה, וצריך להיות עמלים בתורה, מה אנחנו רוצים מאיתנו? גם בזה יש. אז בהתחלה הוא לא לומד, אז הוא לא יודע שזה מה שצריך לעשות. אחרי זה הוא כמובן לא עושה את זה והוא לא עוסק בתורה. ואז הוא גם מפריע לאחרים שעושים ושונא את מי שעושה את זה וכן הלאה, עד שהוא מפר ברית. מי שרוצה לא להיכשל בדברים האלו, בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. כלומר, ללכת בחוקות התורה, את המצוות לשמור ועשיתם אותם ולעזור לאחרים שעושים. כל אחד לפי דרגתו, לפי מה שהוא יכול, יש הרבה שלבים בלימוד התורה, יש הרבה דרגות, זה לא בבת אחת קופצים, ישר, יש קפיצות, אבל לדעת שאנחנו הולכים בחוקותיי, ללכת בכל מצווה ומצווה, ללכת, לנסות ללכת בדרך התורה, וככה ממילא זה יוביל גם לעשייה, וכמובן כל אחד לפי דרגתו זה יגיע גם לידיעת התורה לפי מה שהוא יכול, וגם לעשייה, ואז כמובן לעזור לאחרים שעושים, וכל שכן וכל שכן וחלילה לא למאוס באחרים שעושים. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שיקוים בנו כל הברכות הכתובים בפרשת השבוע, בתחילת הפרשה. יש קצת ברכות והרבה קללות. שאל אותי שאלה ששואלים אותה הרבה, למה יש קצת ברכות והרבה קללות? אני אגיד מה שאני אוהב לומר, אני לא זוכר אם ראיתי את זה מפורש בדיוק ככה, או שונה קצת. העולם כולו עולם של ברכה. כשהקדוש ברוך הוא מברך אותנו, הוא אומר, יהיה לכם עולם רגיל. לא צריך כל כך לפרט. בקללות צריך להגיד לך, יש שינוי בזה, יש שינוי בזה, יש שינוי בזה. ולכן, בפירוט, בקללות יש הרבה הרבה יותר. לדוגמה, אני אתן אדם שיש לו התקף לב. יש לו תרי"ג איברים, תרי"ג רמ"ח איברים. איבר אחד, זה תפשט. אז כל הגוף שלו כבר, יכול להיות גם התקף לב, יכול להיות גם
גם ריאה, דלקת ריאות, כל מיני דברים. אבל מה זה הגוף? אבל הגוף, גוף כולו שלם. אז הברכה היא שכל הגוף יישאר שלם, מה נשאר להוסיף על זה? אז לכן, בכל אופן, הברכות, הכוונה שלא יהיה כללות. אז הקדוש ברוך הוא באמת יברך אותנו שנוכל באמת לתת את כל המצוות, יכול לנו כל ברכות בתורה, וכמו שהגמרא אומרת בסוף מסכת מגילה, תכלה שנה וקללותיה, זה הולך גם על פרשת בחוקותיי, שמסתיימת איזושהי שנה, שנה שקשור לחג השבועות שיבוא עוד שבועיים, אז יברכנו ותחל שנה וברכותיה.